שלום וברוכים הבאים לקורס מבנה המחשב. שמי נחום דנציג, אני מרצה במרכז האקדמי לב. אני עכשיו עובר על המבחן לדוגמה, ואני בשאלה 10, ובואו נפתור את זה ביחד. כתוב ככה: נתון מחשב שמריץ תוכנית מבחן, benchmark program. תדר השעון של המחשב היינו 100 מגה-הרץ, זה חשוב. עבור תוכנית המבחן נתונה טבלה הבאה, והנה הסטטיסטיקה של הפקודות השונות. עבור תוכנית המבחן נתון שה-CPU time שווה ל-20.7 שניות. כמה פקודות branch יש בתוכנית מבחן? אוקיי, אז יש לנו את כל הנתונים שצריכים. אנחנו יודעים את הזמן, ואנחנו יודעים כמה סייקלים הוא יכול לעשות בזמן הזה, כי יש לנו את ה-100 מגה-הרץ, כמה סייקלים לשנייה. אז בעצם הוא עשה 100 מגה-הרץ, 100 מיליון סייקלים, כפול 20 שניות ומשהו. זה בערך 2,000 סייקלים בערך. אבל בואו נחשב, אבל זה לא חשוב, ומתוך זה אנחנו צריכים לדעת כמה זה הבראנץ'. אז אנחנו צריכים לעשות חישוב. אז זה מה שנקרא weighted average באנגלית, ממוצע עם משקל. אז כי האחוזים, השכיחות זה המשקל. אנחנו רוצים לחשב את כמה פקודות יש בתוכנית, כמה הוראות. אז בואו נעשה משוואה שמחשב את זה, שזה 0.17 כפול 3, כאילו כל ברנץ' הוא 17%, זה כאילו 17% מתוך ה-X, יש לנו X, X זה כמה הוראות, בואו נרשום את זה, X שווה amount of instructions, זה מה שאנחנו רוצים לחפש, ואז ניקח 17% מזה. אז amount of instructions כפול 17, זה האחוז שהם branch, כפול 3, זה סייקלים, כמה סייקלים יש, ועוד 10%, בוא נרשום את זה נכון, 0.1, 10% כפול X כפול 1, אני לא צריך לרשום, ועוד 50%, 0.5 כפול 2 X ועוד 0.23% X כפול 2. כל זה כמה סייקלס יש. כי זה האחוז של ההוראות, מההוראות, וזה הסייקל לכל זה, בכל הקבוצה הזאת, וזה בעצם כל הסייקלס שיש בתוכנית. אבל יש עוד חישוב, כמה סייקלס יש, שאנחנו יודעים שזה 20 שניות נקודה 7, זה כמה זמן זה רץ, כפול כמה סייקלס לשנייה, זה 100 מגה-הרץ, לא קילו-הרץ, מגה-הרץ זה מיליון. 1, 2, 3, 1, 2, 3. זה כפול, זה אמור להיות שווה. ואז אנחנו נחשב את X ונקבל את הפתרון. אז זה קצת ארוך, אבל נעשה את זה.
הנה, well, let's see. אני אשתמש במחשבון. Yeah. או יותר קל, בוא נוריד את ה-x. נחלק את שני הצדדים מ-x. אז נקבל, מה זה 17 כפול 3? 34 ועוד 44, 51. 51. ועוד. נכון? כן. ועוד. ועוד. חצי כפול 2 זה 1. ועוד 1. ועוד. 23 כפול 2 זה 46. שווה ל... עכשיו כמה אפסים? זה חשוב לא לטעות פה, בלי מחשבון. זה 100 מיליון, אז זה יהיה 100 מיליון, זה יהיה, אם זה היה כפול 10 זה 1,000 מיליון, 2,000 מיליון. זה 2 מיליון, אז זה צריך להיות ככה. 2,000 מיליון. רואים, אני לא צריך מחשבון. זה חלקי x, כי חילקנו x. עכשיו, הבא, נעשה 46 ו-50 זה 97, ועוד 10, אז נכון, 97, 107, 107 עם הנקודה, 107, ועוד 1, אז 2, אוקיי. תסתכל על כמה יופי המספרים, הוא עשה את זה קל בשבילנו, וזה טוב. אולי נחזיר את ה-x בעצם. זה x שווה לכל המספר הגדול הזה. ואם אני מחלק ב2 נקודה זה, אני אקבל, זאת אומרת, אני אחלק את זה ב2. אז אני אקבל x שווה זה, ושוב, אוקיי, פתרנו את זה בשביל x, ומה זה x? x זה כמה הוראות יש. אז יש לנו מיליארד הוראות. ו17% מזה, אז אני אקפיל את זה ב17, ו... 17% זה. אז זאת אומרת, זה סך הכל, אני צריך להכפיל את זה ב-0.17.
17. ומה זה אומר? זה אומר שזה שווה ל-17, אבל בגלל שזה 2 פה, אני צריך להוריד 2 אפסים פה. אז 17, אבל פחות 2 אפסים, אז זה יהיה 0.1 פסיק. מקווה שזה יוצא נכון. הגיוני? זה 1,000. 17% מ-1,000 זה 170. הגיוני. אז מה יוצא לי? יוצא לי, הוא כתב את זה ככה שזה לא בדיוק הגיוני, כי זה לא כתיבה מתמטית. זה היה צריך להיות 1.7 כפול זה. אז זה היה 8. אבל בואו נרשום את זה כמו שהוא עכשיו. 17, זה 17. סליחה. כפול 10. באיזה חזקה? 6, 7. וזה תשובה א'. אז הנה, פתרנו את זה.